עליתי למטבח לכבוש זיתים? אני לא זקוק לכמות גדולה של זיתים, אני אעשה צנצנת אחת. לכן אני מוסק אותם ככה באופן ידני. אני משתמש באצבעות שלי כמו מסרק ואני חופן את הזיתים. אבל אם אתם זקוקים לכמות גדולה יותר, ניתן לפרוס משהו מתחת לעץ, איזשהו סדין, ואז להקות עליו עם מקל והזיתים ייפלו על הסדין. אם מצאתם זיתים שהם גם קצת סגולים, זה ממש בסדר. הזיתים האלה אמנם התחילו לשנות את הצבע, אבל בפנים הם ירוקים. ובהמשך נדבר על לכבוש זיתים שחורים. עכשיו אני ניגש למטבח ואתחיל לטפל במרירות. אני משרה את הזיתים בקערה עוד לי מים. ואז בכל יום אני שופך את המים וממלא מים חדשים. אני עושה את זה במשך שבוע-שבועיים. אם לא היה לכם זמן להשרות את הזיתים במים, אפשר לחרוץ אותם ולמלא את הצנצנת. ככה זה גם יעזור למרירות להיעלם. עכשיו אני אכין תמיסת מלח בריכוז של 10%, כלומר 100 גרם מלח על ליטר של מים. בשלב הראשון אני לא משתמש בתבלינים. עכשיו אני אכבוש את הזיתים 3 חודשים לפחות, ורק כאשר הם יהיו מוכנים אני אטבל לפי הטעם. אנחנו שירון וניצן, טעמים של טיול. הדרכת ליקוט ובישול חוויות בטבע. בואו ללקט איתנו.